ערב טוב לכולם, אני נמצא כאן בסגירת מעגל מרגשת מאוד. נמצא לצידי הרב שחר בוצחק, הרב של הגרעין התורני כאן באופקים, גרעין שעושה חסד רב, אבל מעבר לכך, מדובר באנשים אמיצים מאוד, לוחמים ללא חת. הרב שחר, כפי שאתם רואים, פצוע, הגיע באותו הבוקר, בהתקלות פנים אל פנים מול מחבלים, הציל חיים של אנשים מבלי לדעת מי הם, מבלי לשאול למי הם מצביעים, מבלי לשאול את הזהות שלהם. הוא פשוט בא להציל חיים ולהציל נשמות. הרב שחר, אני רוצה שתספר בחצי דקה על המעשה הגבורה שלך. אני יודע שאתה תצטנע, אבל תשתדל. טוב, אז אנחנו שמענו את היריות, לקחתי את האקדח, התחלנו לנהל קרב מול מחבלים. הייתי בעצם באותו רחוב שאלמוג היה, אלמוג היה מתחת, אני הייתי יותר למעלה. היינו שם שלושה, חברתי לעוד מאבטח מהשב"כ וחייל צה"ל. היה לו שם הקרב. להם על הקראצ'יקו, מדי צה"ל, ירו עלינו צרור, לצערי חייל לידי נהרג, נאורי סעיד, אני נפצעתי שם בקרב הזה, אבל ברוך השם, עם כל האבלות, בסופו של דבר אופקים מספר את סיפור של גבורה, שאזרחים ושוטרים קמו והצליחו להציל מעגל לחימה, 360 מעלות מסביב למחבלים, והקרב לא התפשט החוצה לכל העיר. בחצי מהעיר היו ריקודים של ספר תורה והקפות, בחצי השני היו יריות. ולמזלנו, הצלחנו לעצור אותם שם. הרב שחר, אני רוצה לומר לך שאתה גיבור ישראל. אני מעריך ומוקיר אותך, והייתה לי את הזכות לחום לצדך. תודה. תודה רבה. עם ישראל חי.